ב' באדר א', תשע"א. ואנחנו ממשיכים בפרק י"א של מסילת ישרים א', לא, של מסילת ישרים. ובזאת אנחנו ממשיכים במידת הנקיות, פרטי מידת הנקיות. מי מתנדב לקרוא? טוב, בסדר, אז אני אקרא, כבר שיביאו לי ספר, תודה רבה. אני חושב שאף אחד לא רוצה לקרוא, אז אני שבן שיש לי ספר, עכשיו אני יכול. אנחנו הגענו, דיברנו על החטאים המתיילדים מחברת בני האדם. וסיימנו, סיימנו. הגענו לשמירת השבתות וימים טובים. כן. אפשר לחזור למשהו ששאלה? כן, בבקשה, מה? אנחנו נגענו על שלא על ידי דמות תורה אנחנו מתקנים את המידות. אז למה אומרים שדמות תורה משפר את המידות של האדם? אתה אומר ככה, איך אמרנו בשיעור הקודם שלא על ידי לימוד תורה משפרים את מידות האדם? אז איך אנחנו אומרים שלימוד תורה משפר את מידות האדם? זאת השאלה. שמעתי, זה לא... כלומר, יש פה כמה אפשרות של תירוץ. תירוץ אחד, יש מה שאני אמרתי, ומה ששמעת זה ממישהו אחר. אז זה בסדר, יכולה להיות סתירה בין דבריי לבין דברי אדם אחר, והתשובה היא שזה פשוט מדובר על שני אנשים. אז אחד אומר ככה, שני אומר הפוך, זה תשובה אחת. תשובה, האמת היא ככה, זה יכול להיות מחלוקת, אבל יותר פשוט לומר כך. מה שאני אמרתי הוא, שאם יש לאדם קלקול מוסרי שורשי, אז לימוד תורה לא יעזור לו. הוא צריך קודם כל לתקן את המידות, ואז לימוד תורה יכול לשפר. אבל אם האדם יש לו מלכתחילה נטייה מוסרית חיובית, אלא מה, יש לו פה מה לתקן, שם מה לתקן, תורה יכולה לעזור לו. אבל לא התורה היא השורש של המוסר. המוסר זאת הכרה ראשונית קודמת ללימוד תורה. דרך ארץ קדמה לתורה. הנה, הביטוי הפשוט, דרך ארץ, לתיקון המידות, המוסר, זה קדם לתורה. כן, זה כמו שלמשל אדם ששומר על כללי הבריאות, אז הוא ילמד תורה, זה יחזק עוד יותר את הבריאות. אבל אם אדם הוא חולה, אז זה ברור שתורה לא תעשה אותו בריא. בסדר, טוב. העולם אולי הוא מדבר על מתח שלא לשמה, יבוא לשמה. לא, אנחנו מדברים על משהו אחר. אנחנו מדברים פה על שאלה בסיסית שמצויה מאוד בעולם הדתי לצערנו, שאנשים חושבים שתורה זה במקום כל השאר. זה לא נכון. התורה זה פסגה של משהו. זה לא בסיס. יש בסיס, אגב זה פסגה. טוב. עכשיו, אנחנו דיברנו כאן על, כן, על פרטי מידת הנקיות, היינו נקיות הדעת, ואנחנו הגענו והנה גם שמירת השבתות. נכון? אני לא יודע, טוב, יש פה מהדורות שונות, אז קשה מאוד. עכשיו, במהדורה שאצלי, זה יעזור, מהדורת אשכול, זה בעמוד נון חט. נון חט, לך יש מהדורת אשכול, נכון? יצחק. אז הנה, זה מי שיש לו מהדורת אשכול זה בעמוד נ"ח, אבל כאמור יש כל כך הרבה מהדורות שקשה לעבור אצל כל אחד. זה שתי שורות מלמטה. והנה גם שמירת השבתות וימים טובים רבה היא. כן, התחלנו את זה אני חושב. זאת אומרת שיש, כל אדם יודע שאסור לחלל שבת. אבל, ולכן זה לא בכלל מידת הנקיות, זה בכלל מידת הזהירות. אבל יש פרטי הלכות של שבת שבני אדם אינם זהירים בהם, למרות שהן הלכות מפורשות. כן, זה ימוד אחר. כן, יש שתי מהדורות של אשכול. אני מדבר על המהדורה הישנה. כן, טוב. והנה גם שמירת השבת והם מטובים רבה היא, כי המשפטים רבים. וכן אמרו, הלכתה רבתה לשבתה. כלומר, הלכה מרובה יש לשבת. ואפילו דברי השבות.
אף על פי שמדברי חכמים הם, עיקרים הם. וכן אמרו, לעולם אל תהי שבות קלה בעיניך. שערי שמיכה, שבות היא, ונחלקו בה גדולי הדור. זה משנה במסכת חגיגה, שנחלקו אבות העולם. מי הם אבות העולם? זה מתחיל ממחלוקת, זאת המחלוקת הראשונה כנראה שלא הוכרעה בהיסטוריה, המחלוקת בין יוסה בן יועזר ליוסה בן יוחנן איש צרדה. כן, הם מוזכרים במסכת אבות, גם מוזכרים במסכת חגיגה, שהם נחלקו לגבי שמיכה. כן, שהשמיכה, וזה בסך הכל מדובר שם על איסור שבות, נכון? ואף על פי כן נחלקו בה, ולא הצליחו להכריע במחלוקת הזאת, זה הגיע אחר כך לדורות אחרי זה. יהודה בן טבאי ושמעון בן שטח והלל ושמאי המשיכו להיחלק במחלוקת השמיכה, למרות שאיסור השמיכה הוא רק שבות, כן. מה זה שמיכה ולמה זה שבות? מה זה שמיכה ומה זה שבות? תשאל אותו. הוא הרי לא שאל. סימן שהוא יודע. נכון? למה לא שאלת? שמיכה שוכרים על הקרבן, נו. פה רדו על הרבים שזה המצוות של רבנם. של מה של? מרבנם. כן. שוכרים על הקרבן. אני יכול לעזור. איסורי שבות הם איסורי שבת מדי רבנם. למשל, אמירה לנוכרי. האם מותר לי להגיד בשבת לגוי לעשות בשבילי מלאכה? התשובה היא, אסור. האיסור הזה הוא לא איסור דאורייתא, הוא איסור שבות. ויש לומדים את זה, השאלה היא מה, אז אם מותר לי להגיד לא לעשות איסור דה רבנן, שבות דה שבות, גם זה אסור, כן? אבל יש מצבים שכן מותר להגיד לעשות שבות דה שבות. אז יש, אומרים שזה משון שבות, וביום השביעי תשבות, במחילתא משתמע שזה דאורייתא. כן, במחילתא כתוב, וביום השביעי תשבות, שזה כולל כל איסורי שבות. שזה איסורים שלא חייבים עליהם מיטה, סקילה וקרת וכו', אבל הם גם אסורים בשבת. למעשה, הלכה למעשה אנחנו פוסקים שכל דברי המחילתא האלה אינם להלכה, ושכל האיסורים האלה הם מדי רבנן. למשל, אמירה לגוי בשבת זה אסור מדי רבנן. כן? או למשל, אני יודע, איסור תחומין, תחומין דה רבנן, תחום של, לא של י' ב' מיל, אלא של אלפיים ממה, זה דה רבנן, וכדומה. יש לנו רשות הרבים דאורייתא, רשות הרבים דרבנן. עכשיו, מה זה סמיכה? סמיכה זה האם מותר לסמוך על קורבן בשבת, ביום טוב שחל בשבת או לא. מה זה לסמוך? כתוב וסמך את ידו על ראש העולה, ונרצה לו לכפר עליו, שהאדם צריך, כשהוא מקריב כבש, למשל, לסמוך את ידיו על הכבש. עכשיו, הסמיכה הזאת היא סמיכה בכל כוחו, כיוון שאדם צריך להישען על הבהמה. עכשיו, ברגע שהוא נשען על הבהמה, הוא עושה שימוש בבהמה בשבת. הקרבת הקורבן בשבת מותרת, אבל השמיכה, לזה אדם סומך את עצמו, הדבר הזה הוא שימוש בבהמה, שימוש בבהמה בשבת הוא אסור מדי רבנה, ואז נחלקו אבות העולם, האם מותר לסמוך על הבהמה ביום טוב שחל בשבת או לא. בסדר? אז, והמשנה אומרת ש... לעולם לא תהיה שבות קלה בעיניך, שהרי שבות מדברי חכמים היא, ובכל זאת חלקו בה, נחלקו בה אבות העולם. מה, הם לא אמרו לחלוק? מה? אם הם, היה להם בזה איזשהו, אם הם חלקו, לא הבנתי את המשפט, מה זה... המחלוקת הייתה, האם יש שבות במקדש או לא? האם איסורי דה רבנן קיימים גם בבית המקדש, או רק מחוץ למקדש? מה הסברה שבמקדש אין איסור השבות? יש לנו כלל, כהנים זריזים הם. כלומר, הכהנים הם אנשים עם תשומת לב מרובה, ובמיוחד הכהנים שעוסקים בעבודה, שמכשירים אותם צוותים מיוחדים של אנשים עם תשומת לב מרובה לכל דבר, ולכן אין לנו לגזור גזירות דרבנן במקדש. כן? ויש, אומרים שכן, גם במקדש. למה, אבל זה שנחלקו בגדולה לא, למה זה עושה איזה... משהו כבד. שזה, גדולי הדור לכאורה, אבות העולם, בעצם, אבות העולם, לכאורה, מה יש להם לעשות? לעסוק בדברים בסיסיים, כן? למשל, יוסף בן יועזר אומר, יהי ביתך בית ועד לחכמים. כן, או אבטליון אומר, חכמים יזהרו בדבריכם. הם עוסקים בדברים יסודיים, לא בפרטי פרטים. ואתה רואה שבזה הם מתעסקו. סימן שזה נושא חשוב.
ואולם, פרטי הדינים למחלקותם מבוארים הם אצל הפוסקים בספריהם. וכולם שווים לחובתנו בם ולזהירות המצווה. זאת אומרת, לכן מה שזה אומר, אדם שרוצה להיות נקי בהלכות שבת, הוא צריך פשוט ללמוד הלכות שבת. אם לא תלמד, לא תדע. אני זוכר פעם הרב מרדכי אליהו, דווקא בחדר הזה, פעם נתן שיעור בפני רבנים, והוא דיבר איתם על הזהירות בהלכות שבת, הביא להם דוגמה. אדם שהשאיר כוס פלסטיק מעוכה בתוך הכיור, זה מוקצה או לא מוקצה בשבת? מה אתם אומרים? הוא אמר את זה כנראה שיש מוקצה, זה מוקצה. אז הוא אומר, זה תלוי. אם זה קרה לפני השבת וראית את זה לפני השבת, אז זה לא מוקצה. אבל אם זה קרה בשבת, אז זה מוקצה. דוגמה. טוב. אז אומר, אם לא תלמד, איך תדע? אז יש כמה דברים כאלה. טוב, ומה שקשה עליה המון, עכשיו, זה צריך גם זהירות. הרבה פעמים בענייני שבת, אנשים ממציאים איסורים איפה שאין איסורים. אבל איפה שיש איסור, יש איסור. טוב. ומה שקשה עליה המון שמירתו, הוא השביטה מן העסק ומדבר במסעם ומתנם. כלומר, לעשות איסורי מלאכה, אפשר לומר שרוב בני אדם ששומרים שבת אכפת להם, והם לא יעשו איסור מלאכה. בוודאי, אם יגידו להם שזה אסור, הם ישימו לב. אבל לשוחח, כן, איפה כדאי להשקיע בבורסה, ואיפה כדאי לבנות, ואיך היה בעבודה, והאם הבוס היה בסדר או לא היה בסדר, והאם יש העלאה של השכר או אין העלאה של השכר. כל הדברים האלה, אסור לדבר בהם בשבת. זה אסור, לא, זה לא שבות. יש באיסורי שבת, יש מספר דברים. יש איסור דאורייתא, יש איסור שבות, ויש איסורים של עובדין דחול, מעשה של חול. כן? עכשיו, לדבר בשבת בעניינים של חול, זה איסור מדברי קבלה. זה הנביא, זה כבר הנביאים אסרו את זה. כן? ואולם האיסור הזה מבואר בדברי הנביא. וכיבדתו מעשות דרכיך. ממצוא חפצך ודבר דבר. כלומר, אז גם לדבר בשבת, יש אפילו במדרש, התוספות מדייקים מהמדרש, שבשבת צריך לדבר פחות. כן, שערי משופר, אבל טוב, המדרש הזה קצת תמוע, זה בראשית רבה, שאימו של רבי שמעון בר יוחאי הייתה מדברת בשבת. והבן שלה, רבי שמעון, אמר לה, שבת היום. אז התוספות למדו מזה שבשבת מדברים פחות. אולי. זה לא מוכרח, כן? אבל בכל זאת, התוספות אמרו את זה. כן? שבשבת מדברים פחות. יש מקפידים בשבת לדבר רק עברית. מובא בשלה. רבנו ישעיהו הלוי הורוביץ, שאמר שבשבת מדברים רק בעברית. אבל שני הדברים האלה שאמרתי לכם, הם לא מבוארים להלכה. בוודאי שמותר לדבר בשבת בכל שפה שהיא, וזה רק מעלה. פה הרמח"ל לא מדבר על דברים של מידת חסידות, הוא מדבר רק על דברים שהם עיקר הדין. ועיקר הדין הוא, כן, זה לא חומרה, זה איסור לדבר בעניינים של מסע ומתן בשבת. כוונה מסע ומתן שלך. אבל מותר בשבת לדבר על ההשקעות של ביל גייטס, בגלל שלך אין שייכות לזה. אלא אם כן אתה עובד אצל ביל גייטס, ואז זה אסור לך. כן. דברים או אקטואליה? אקטואליה מותר. כן, דברי מלאכים. דברי מלאכים. הדברי מלאכים מותר. זה מעניינים ששייכים למלאכים. זה מלחמותיהם. זה מותר לדבר בשבת. זה דברי חול, כאילו. לא אמרנו שאסור לדבר דברי חול בשבת. אין איסור לדבר דברי חול בשבת. אבל יש דברים שאסור לדבר בהם בשבת. זה מסע ומתן ותכנון של מה שיהיה ביום חול. בדברים האסורים. מה שאתה אומר, אני מחר נוסע, אתה בשבת אומר, מחר אני נוסע לתל אביב. אסור לומר את זה. אבל מותר לומר, אני מחר אהיה בתל אביב, או אני הולך לתל אביב. מה ההבדל? שהרי מותר גם בשבת ללכת לתל אביב. אבל תאמר, לא, זה מחוץ לתחום. אבל אם היו סוכות שומרים בדרך, מה שקרה בורגנים, אם היו סוכות שומרים, היה מותר ללכת עד תל אביב אפילו בשבת.
לכן כיוון שקיימת אפשרות עקרונית של הליכה עד תל אביב בשבת, לכן אין איסור לומר אני הולך לתל אביב. אבל נסיעה, שזה דבר שאפשר לעשות רק באיסור, אז אסור לומר, בסדר? תגיד, מה אכפת לי, מה זה מכבסת מילים? כן, כי ברגע שאתה צריך לשים לב לאיך שאתה אומר, כבר המטרה הושגה. המטרה של ההלכה, של זהירות בדיבור בשבת, הושגה מעצם זה שיש גבולות. אז אחר כך הפרטים של הגבולות זה פחות חשוב. כן. אולי פיקוח נפש ואז הוא ייסע לתל אביב. אז זהו, זו שאלה יפה. כלומר, נכון? שאלה טובה. שמה תאמר, אבל מאחר ובמצבי פיקוח נפש מותר אפילו לנסוע, ואפילו לטוס במסוק וכו'. אז כנראה שבהגדרה ההלכתית לא כוללים את האפשרות הזאת. כן? או. כן, כנראה, מוכרחים לומר את זה. שאם לא כן, אז ביטלת את כל האיסור הזה, לגמרי. כן. או למשל, אדם, יש לו גפנים. כן, יש לו גפנים בגינה, מאוד שמח לראות איך הגפנים האלה גדלים, והוא גם רוצה לבדוק האם הריסוס שהוא שם נגד תולעים, האם הריסוס הזה גרם לשיפור במצב של הגפן, ואז הוא יוצא אל הגפן כדי לראות. זה נקרא, אם תשיב משבת רגליך, שאסור ללכת לראות את מצב עסקיו. זה איסור מדברי הנביאים, אם תשיב משבת רגליך. לעומת זה, אם האדם עובר ליד הגפן, כי ממילא זה בדרך לבית הכנסת, או זה הדרך לא יודע לאן, כן? והוא עובר שם, ותוך כדי זה הוא גם שמח שהטיפול הצליח, זה מותר. כן? לא אמרנו שהמחשבות אסורות בשבת. מותר בשבת לחשוב איזה מחשבה שרוצים, כמובן מדובר במחשבה שמותר לחשוב אותה גם ביום חול, כן? אבל זה בסדר. זה לא המשך הפסוק? מה? אם תשיב משבת רגליך, עשות חפציך ביום קודשי. וקראת לשבת עונג, כל פרט ופרט מזה לומדים הלכה אחרת. כן, וקראת לשבת עונג, שיש מצוות עונג שבת, מה? לדבר דבר, שלא ידיבורך בשבת, ידיבורך בכל. כן, שלא ידיבור. אפילו ה... יש עברית של שבת, כן, יש עברית של שבת. כן, אבל פה אנחנו מדברים על איסורים ולא על מידת חסידות, כן? זה שאני צריך לשנות סגנון הדיבור של שבת, זה לא הלכה. ורמח"ל פה, בפרק זה, בפרק י"א, מדבר רק על הדברים שהם אסורים ממש. בסדר? אז לדבר על משא ומתן זה אסור ממש. להשתמש במילים יותר מכובדות זה לערך הסלסול של השבת, כן? לא מעבר לזה. יש... אני הכרתי אישה מבוגרת שלא ידעה עברית, אבל היא גדלה באיזה קהילה בדרום צרפת, ששם היו שרידים של העברית העתיק, לא יותר נכון, של הדיאלקט המקורי של היהודים שם. כן, בימי הביניים היו יהודים בדרום צרפת שדיברו איזו שפה שהייתה, כמו שיש יידיש אצל האחינו האשכנזים, היה איזה מין שפה שלהם, והיו להם שם מילים בעברית. אותה אישה שלא ידעה עברית אמרה לי שתשתוק היו אומרים דבר דבר. היא לא ידעה מה פירוש המילים האלה. כן, אז אני הבנתי שמה קרה ליהודים. כנראה שהם התרגלו שכשמישהו היה מדבר בשבת, דברים אסורים היו אומרו לו, ודבר דבר, זה מה שכתוב בתורה, בגמרא, שמדייקים, ודבר דבר שלא יהיה דיבורך בשבת, כי יהיה דיבורך ביום חול. ואז אדם היה שותק. וזה הפך להיות ביטוי של, במקום להגיד תשתוק, היו אומרים דבר דבר. חדום. טוב. והכלל הוא, שכל מה, הנה, כאן הרמח"ל נותן לנו איזה עיקרון הלכתי. שכל מה שאסור בשבת לעשותו, אסור להשתדל בעבורו או להזכירו בפיו. ולכן אסרו לעיין בנכסיו לראות מה שצריך למחר. כן? ודאי, אני לא אעשה עכשיו את המלאכה, אבל אני דואג מה צריך לעשות. אז הוא הולך לעיין. כן? או ללך לפתח המדינה, לצאת בלילה מהרה למרחק. כן, מה אתה אומר? למשל, אני צריך לנסוע, אז אני אהיה יותר מקום לתחנת האוטובוסים. כן? אסור לנסוע באוטובוס בשבת, אבל אני אעשה סעודה שלישית דווקא אצל החבר שלי שגר קרוב למקום, כדי להיות סמוך. אז זה אסור, כן. העניין של כאילו כל מלאכתו עשויה, זה הלכה? שתהיה מלאכתו כעשויה? לא, זה לא הלכה. זה כאילו... זה מידה טובה. זה מידה טובה. יש דברים שהם מידה טובה בהלכה, יש דברים שהם איסור. למשל, ללכת בקומה זקופה. כן? השולחן ערוך כותב,
אסור ללך בקומה זקופה. מה זה אסור בקומה זקופה? לא שאסור ללכת ישר, ישר צריך. קומה זקופה זה בסגנון גאוותני. אסור, זה גם מגוחך, כן? אבל זה הכתוב בשולחן ערוך, אסור ללך בקומה זקופה, זה אסור. מה המשך של המשפט הזה בשולחן ערוך? ולא ילך 400 בגילוי הראש. שימו לב להבדל. לגבי קומה זקופה, השתמש השולחן ערוך בביטוי, אסור. לגבי גילוי הראש, ולא ילך. מה זה אומר? שזה לא אסור. אלא זה רק מידה טובה. כן? זה מידה טובה, זה עצה טובה. שלא ילך אדם 400 בגילוי הראש. יש הבחנה, צריך לדעת לעשות את ההבחנות האלה. כן? יש אותו אדם בלי כיפה. איפה זה כתוב שצריך לשים כיפה? לא כתוב. כן, מה אתה אומר? לא, מה זה מה שהוא אמר? שתהיה כסוגיה... כתוב, ששת ימים תעשה מלאכה. מה זה תעשה? שאדם צריך נכנס לשבת, הוא צריך לחשוב כאילו שהמלאכה כבר לא קיימת. הכל נגמר, למרות שהוא לא גמר. אבל מנטלית הוא צריך להיות בראש של גמרתי את המלאכה שלי. כן. אז זה אמרתי שזה לא הלכה, אלא שזה מידה טובה. כן, מה אתה אומר? אסור לבדוק שעות של אוטובוסים בשבת? הנה, דוגמה. אסור לבדוק שעות של אוטובוסים בשבת. אסור? אסור, נכון. נכון, כן? אבל מותר כן להסתכל מתי נגמרת השבת. זה כן. אבל למשל ללמוד למבחן של חול? האם מותר ללמוד למבחן של חול? לימוד איננו דבר אסור. לכן, כלומר, אנחנו מדברים על לעשות, להשתדל עבור דבר שאסור לעשותו בשבת. כיוון שמותר ללמוד חוכמה, אז אין איסור ללמוד. אלא... מבחן שיש... אז זו השאלה. לגבי הכנת מבחנים, נגיד, יש לי ביום ראשון בבוקר, יש לי בחינה במתמטיקה. האם מותר לי בשבת ללמוד מתמטיקה? התשובה היא, זה תלוי. אם אתה בלחץ מהבחינה, אז אסור. לא, זה באמת מה שאני אומר. אם אתה לא בלחץ מהבחינה, אלא אתה אוהב ללמוד מתמטיקה, כי אתה אוהב ללמוד חוכמה. לימוד חוכמה בשבת מותר. זאת אומנם מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרשב"א, אבל אנחנו פוסקים כמו הרשב"א שמותר. בסדר? מבחן בתורה? מה? מבחן בתורה. מבחן בתורה. אתה בלחץ ואתה צריך ללמוד, כן, זה מותר. כי לימוד תורה הוא דבר שיש בו קדושה, זה בסדר. כן. זה עובדין דחול, אבל. מה? מה זה עובדין דחול? למתמטיקה. אדם אוהב מתמטיקה. מה זה אוהב? הוא אוהב. אדם נמשך אחרי המציאות הטבעיות, הוא לומד מתמטיקה, לא שיש לו נטייה ללמוד מתמטיקה. נכון, נכון. אדם... בגלל הנטייה שלו, אז נצאים לו ביום שבת. זה עונג שבת שלו. זה כמו ש... מותר לטייל בשבת או לא? האם מותר לטייל בשבת או לא? מותר, נכון? זה עונה. אדם אוהב את חוכמת המתמטיקה. למה שהוא לא ילמד? זה מאוד מעניין אותו. כמה זה 2 ועוד 3? כן? הוא אוהב את זה. מותר. מה הבעיה? סליחה, זה כתוב בשולחן ערוך מה שאני אומר. זה לא המצאות שלי. בסדר? יותר מזה, להתעמל בשבת, מותר או אסור? אסור. אסור להתעמל בשבת. לשחק כדורסל? מותר. מה ההבדל? להתעמל, אין בזה הנאה מצד עצמו, אלא בגלל שאתה רוצה להיות בריא. לכן אדם עושה מאמצים, אסור לעשות מאמצים בשבת. אבל אם אתה אוהב לשחק כדורסל, כי זה סתם כיף לך ככה, זה העונג שבת שלך, זה מותר. זה שולחן ערוך שחור על גבי לבן. נערים הנהנים מריצתם וקפיצתם, מותר. זה כתוב בשביל, מה? נערים, כן, ודאי, הרי מי נהנה מכדורסל? זקנים לא אוהבים. אבל נערים, כן, כתוב, זה מה, השולחן ערוך כותב נערים. בחורים, בני 15, 16, הם ככה בשבת, נמאס להם כבר, לא רוצים לשמוע, אומרים, תשמע, יש שיעור מעניין בהלכה, זה בסדר, אבל רוצה, מותר. רב, אני שאלתי לגבי הליכה. אגב, אני רוצה להגיד לכם משהו. יש תשובה של הרמ"א, רבנו משה איסרלס, שהמהרש"ל שלח לו, מדוע ציטטת את דברי אריסטו הטמא? איך אתה מצטט את אריסטו? אמר לו הרמ"א, תדע לך שאני למדתי את זה רק בשבת. כשכולם היו הולכים לטייל, אני למדתי פילוסופיה. כן? טוב. איפה היית? עוד משהו היה? טוב, בסדר. אז...
ואסרו, כן, למשל, יש עוד דבר, למשל, בשבת. האם מותר לאדם, טוב, יש כל מיני דברים, לא משנה כעת, או... הרב, הליכה בשבת מותרת, אבל אני מדבר על הליכה, לשים נעלי ספורט, לשים מכנסי... ג'וגינג? כן, לעשות... האם ג'וגינג מותר בשבת? לראות כמו באמצע השבוע. האם מותר לעשות ג'וגינג בשבת, אתה שואל? התשובה היא, אסור, בגלל שזה גורם לאדם להזיע. וכל פעולה שגורמת באופן יזום לאדם להזיע, אסורה בשבת. גם אם הוא נהנה מזה. אסור להזיע בשבת. אבל למשל, יוגה, שזה לא גורם לשום הזעה, מותר. כדורסל זה הדגבול שבלי להזיע. לא, כדורסל זה משהו אחר. כי קפיצה, לא, כי זה, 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 זה סוג של שעשוע. מה שאין כן, הג'וגינג זה לא שעשוע. זה סתם, זה כמו התאמנות, זה בשביל להיות בריא, זה משהו אחר. כן. נגיד שכיבות צמיחה וזה בתור משחק בין החבר'ה. שכיבות צמיחה בתור משחק. כן, תחרות בין החבר'ה, לא מדובר. תחרות בין החבר'ה. זה באמת, זה גבולי. צריך לדון בזה. טוב. והכלל הוא, אז בואו נמשיך, כן? ולכן אסרו לעיין מנחסיו לראות מה שצריך למחר, או ללך לפתח המדינה לצאת בלילה מהרה למרחק. ואסרו לומר דבר פלוני העשה למחר או סחורה פלונית תקנה למחר, וכן כל כך יוצא בזה. והנה עד הנה דיברתי, אז בזה, אז זו המסקנה הכללית של כל מה שקראנו כאן, הלכות שבת צריך ללמוד, בסדר? אם לא, אז אי אפשר לצאת נקי מלכות שבת. טוב, אבל אם הספורט נדרש בשבת לשם בריאות נפשית אחרת, יש סכנה לשלום בי? בית. בית. מה זה קשור לשלום בית? איך ספורט ושלום בית קשור? הוא שלי הרגע. אם לא, אז הוא ייתן מכות לאשתו. הוא לא עשה טוב, יש לי לעצבן שהוא עשה טוב. יש בדיני תוכחה, ודאי שזה אסור, אבל בכל מקרה, זה לא מתיר, אלא שהשאלה אם להוכיח אותו על זה. כן, זה הרב קוק כותב במידות ראייה, במידת תוכחה, שכאשר באים להוכיח מישהו, צריך להיזהר, האם אנחנו לא נציל, כלומר, האם החיסרון הזה שאנחנו רוצים להוכיח אותו עליו, לא מציל אותו מחיסרון יותר גדול. לפעמים אתה אומר לבן אדם, זה שטויות מה שאתה עושה, כדורגל זה שטויות וכו' וכו', והוא שומע לך, ועכשיו הוא מכה את אשתו, אז מה הרווחת? כן? מה לגבי זילות השבת? זילות השבת זה דבר חמור, אסור לזלזל בשבת. זה השאלה, לא? מה? או שלא הבנתי את השאלה. אלא מה, הוא דיבר על הכדורסל כנראה. לראות אדם מבוגר, כשאני כדורסל יום שבת, זה נראה לא טוב. לא נדבר על אדם מבוגר, נערים. נערים לובשים עכשיו בגדי ספורט, משחקים כדורסל בשבת. הוא טוען שיש בזה זילות השבת. נכון? מדוע שלא נגיד שיש בזה עונג שבת? נכון? לא יודע, השולחן ערוך יודע מה שהוא כותב, לא? הרב, אין עניין של השקייה, אם אתה משחק על דשא והזיעה שלך תיפול על הרצפה. אתה אומר שיש בעיה של השקייה, שאדם משחק על הדשא בשבת והזיעה שלו משקה. שאלה יפה. תשובה, אסור לשחק על דשא בשבת. בכל מקרה, לא קשור לזה. לא בגלל השקייה, כי זה בכלל לא הכוון, הוא לא מתכוון, דבר שלא מתכוון מותר, אלא יש בו בעיה אחרת, גם לא בגלל שבית לא, אלא בגלל שיעשה גומות. כן, ריצה במקום שבו יעשה גומה, זה אסור. לכן לשחק על מגרש שבו יש דשא, בשבת אסור. בסדר? וגם מה שנקרא המשחקי כדורגל ההמוניים, גם זה אסור. יש תשובה של הרב קוק על זה. כן? מה שמותר לשחק בכדור בשבת, מדובר באופן שאיננו ארגון המוני, שחבר'ה באים לראות ויושבים על הטריבונות, זה אסור בשבת. כן? למה? זה אסור מכמה דברים, כי זה אחד מהדברים שמזלזלים בשבת. כן, כתוב בירושלמי, לא חרבה ירושלים, אלא על ששיחקו בה בחדור. כן, והמפרשים של הירושלמים מסבירים מה זה ששיחקו בה בכדור? בשבת. כן. אז זה לא שיש איסור
לשחק בכדור בשבת, למרות שלכאורה יש מחלוקת בזה בין מרן לבין הרמה, אבל הרמה הוא המקל, כן? אלא הכוונה שזה באופן של, של, של ארגון המוני של הדבר הזה, כן. בין כדורגל לכדורסל. הבדלים בין כדורגל לכדורסל יש גם. לכן אני הבאתי את הדוגמה של כדורסל כדי לצאת ידי חובת כל הדעות. כן. כן, מה אתה אומר? לא, אני עכשיו לא נכנס לפרטי הלכות שבת, כן? בסדר, רק מפגיע לי מזכיר את זה, כן. עוד שאלה כללית, כל כך הרבה פרטים יש לשבת וכמעט לא מוזכרת. ולעומת זאת, המשכן, מניעת המשכן. נכון. זה כבר הערה של המשנה במסכת חגיגה. שהלכות שבת כהררים התלויים בסערה, שמקרא מועט והלכות מרובות, לעומת הקורבנות, שזה מקרא מרובה והלכות מועטות. כן, אני מדבר אפילו על בניית המשכן, שלכאורה זה היה אפילו... בניית המשכן, וזה... כן, נכון, זה דבר שהוא לא רלוונטי. היום, הרי אף אחד לא מתכוון לעשות קרשי זהב, נכון? אף אחד לא צריך לעשות את זה, גם אפילו אחרי משה לא היה צריך לעשות את זה. אז למה התורה כל כך העריכה בזה? מכאן אתה למד שספר התורה הוא לא ספר הלכה. כלומר שהקריטריון שעל פיו התורה החליטה איפה להאריך, איפה לקצר, זה לא קשור בכלל לשאלה של מה עושים. כי הספר תורה שבכתב אין מטרתו ללמד אותך מה לעשות. אלא ללמד אותך את הנהגת השם בעולמו. ואם אתה רוצה לדעת מה לעשות, בשביל זה יש תורה שבעל פה. בסדר? כן. האם משחק... למשל כתוב בתורה לא תעשה כל מלאכה. אז אולי התורה תסביר לי מה זה מלאכה. במקום להשאיר אותי ככה, מה? מלאכות המשכן. המלאכות, זה לא כתוב מפורש. כלומר, זה דרשה מה שאתה אומר, שלמדו את זה ממלאכות המשכן. מה? הגמרא אומרת, אבל למה התורה שבכתב לא אמרה את זה? שהיא תגיד לי. למה היא לא אמרה? היא לא אמרה כי זה לא מעניין אותה בכלל. התורה שבכתב לא נועדה ללמד אותך הלכות. בסדר? האם משחקי חברה מערביים למשפחה זה בסדר בשבת? או עדיף דברים בסגנון השבת? מונופול. מה זה משחקי חברה מערבי? אה, מונופול. מונופול וריסק. מה? מונופול וריסק, דברים כאלה. ריסק. סיכון, מה שקורה. מה? אה? האם... רגע. חבר'ה, צריך להבין פה משהו. אנחנו לומדים פה את פרק י' א'. פרק י' א' עוסק רק בדברים שהם עיקר הדין ולא מידת חסידות. בסדר? ועיקר הדין הוא משחקי מונופול, ריסק וכו', מותרים בשבת. כן? מותר. האם זה ראוי לשבת? אז זה לא פרק י' א'. זה כבר מידת החסידות, זה הטהרה וכל מיני דברים כאלה, שזה מידות נוספות. כן? צריך מאוד לדעת להבחין בין מה שמותר ומה שאסור. כן? אז זה אומנם מותר, משחקי מונופול בשבת, אבל יש עניין גם שראו בשבת שאדם מתעסק בדברים של קדושה וטהרה וכו'. אבל אתה לא יכול להגיד שאדם הוא עבריין אם הוא עשה אחרת. כן? האם האדם ימנע מאשתו שצריכה לצורך בריאות לעשות הליכה בשבת ללכת? הליכה מותרת בשבת. כן? ואפילו אם זה לצורך בריאות, מאחר וגם הבריאים שאינם חולים עושים את זה, אז זה לא ניכר ולכן זה מותר. אבל הליכה שיש לה אופי ספורטיבי היא אסורה. אלא אם כן, יש כמי הלכות בדיני רפואה בשבת. איזה רפואה מותרת, איזה רפואה אסורה. אבל דבר שגם הבריאים עושים אותו ולא ניכר שאדם עושה לשם רפואה, הדבר הזה מותר בשבת. כן. בעצם בזה שאני מענג את עצמי בשבת, אז אני מענג את השבת? בזה שאתה מענג את עצמך בשבת, אתה בזה מענג את השבת. יפה. לכן... תיקח עוד שניצל. אתה רוצה עוד עוגה? קח, יאללה, זה עונג שבת. אז למה, מה? מה הבעיה? למה, כאילו... למה, מה? למה בזה שאני מענג את עצמי, זה מענג את השבת. זה נקרא עונג שבת. זה? השבת מבסוטה שאתה התענגת. זה עושה לה טוב, זה כמו אמא פולניה. כן? לא, למה לא... תאכל בני. למה חזר לא... זה עושה לי טוב. כן? למה לא אמרו להנהג את עצמך בשבת, אלא אמרו להנהג את השבת? פשוט, בגלל מה שאני אמרתי. זאת אומרת, שאתה צריך לעשות את זה מצד האידיאל. כן, אם היית אומרת להנהג את עצמך בשבת, היית עושה את זה סך הכל מתוך מגמה אגואיסטית. אם אתה בא להנהג את השבת, אתה אומר, אני מצידי הייתי מוכן גם לצום, או הייתי מוכן לאכול כמה ביסקוויטים. אבל, מכיוון שזה בשביל השבת, אז אני עושה את זה. כן, זה המשמעות של הביטוי, כן? ויש מסירות נפש אדירה, קוראים לזה סעודה שלישית. אבל זה כבר לא...
אם אני אוכל בסוכה שלישית זה כבר לא עונג. זה שונה, כי אדם נהנה מהאוכל של סעודה שלישית. צריך כמובן לא לאכול יותר מדי בסעודה שנייה, כדי שיהיה לו קצת תיאבון בסעודה שלישית. טוב, איפה היינו? והנה, עד הנה דיברתי מן קצת המצוות, מה שאנו רואים שבני אדם נכשלים בהם על הרוב. כן, הרי הוא לא דיבר על כל המצוות, הוא דיבר על גזל, עריות, לשון הרע, חילול השם, שבתות וימים טובים. זה מה שהוא דיבר. כן? זה הרשימה שהוא דיבר עליה. זה לא כל המצוות, זה חלק גדול, אבל זה לא הכל. אבל הוא מאלה נלמד לכל שאר הלבים. שאין לך איסור, שאין לו ענפים מופרטים, מהם חמורים ומהם קלים. ומי שרוצה להיות נקי, צריך שיהיה נקי מכולם וטהור מכולם. וכבר אמרו זל, שינייך כעדר הרחלים. מה רחל זו? צנועה. כך היו ישראל צנועים וכשרים במלחמת מדיין. רב הונה, כי המלחמת מדיין זה לא היה פשוט שם, שם טיפלו בנשים המזנות את ישראל. ברור שהם יצאו למלחמה עם כל הקישוטים שלהם וכו'. אז זה לא היה כך פשוט. אף על פי כן היו צנועים וכשרים במלחמת מדיין. רב הונה בשם רב אחא אמר, שלא הקדים אחד מהם תפילין של ראש לתפילין של יד. כן, שזה ודאי, הרי צריך, יש לנו כלל, למה צריך להקדים תפילין של יד קודם? לפי העיקרון? מעלין בקודש ואין מורידין, שיש קדושה יותר גדולה בתפילין של ראש, מאשר תפילין של יד. לכן מתחילים מהנמוך, תפילין של יד, אחר כך תפילין של ראש. מה? והיה לאות על ידיך, ולטות אפות בין עיניך. כן, אבל מזה למדו עיקרון כללי, מעלין בקודש. שאילו הקדים אחד, לא היה משה משפחם, ולא היו יוצאים משם בשלום. אז וכן אמרו בירושלמי, המספר בין ישתבח ליוצר, עבירה היא בידו וחוזר עליה מאורחי המלחמה. עכשיו יש פה בעיה, הירושלמי הזה שהוא מביא, שכתוב בירושלמי, המספר בין ישתבח ליוצר, עבירה היא בידו. איפה זה כתוב בירושלמי? תשובה, זה לא כתוב בירושלמי. אז למה הוא אומר שזה כתוב בירושלמי? כי כתוב בהגאות מימוניות שזה כתוב בירושלמי. אז איך ההגאות מימוניות, תלמידו של מהר"ם מרוטנבורג, כתב שזה כתוב בירושלמי? הרי זה לא כתוב בירושלמי. הוא שמע מישהו, אני שואל מאיפה זה התחיל? זה התחיל מזה שיש הרבה מובאות, במיוחד אצל בעלי התוספות, שהביאו דברים בשם הירושלמי שלא נמצאים בירושלמי שלפניהם. אז או שהיה להם ירושלמי אחר משלנו, כי הרי החלקים גדולים של הירושלמי הלכו לאיבוד, או שהם כינו במילה, בשם ירושלמי, כל מיני מדרשים גם כן שלא הגיעו לידינו, וגם להם קראו ירושלמי. כן? אז זה יכול להיות. למשל, כמו שמשל כתוב בהגאות מימוניות, שכתוב בירושלמי ש... מי שישן בראש השנה, אז ישן מזלו של כל השנה. זה כתוב בהגאות המימוניות בשם תלמוד ירושלמי. בסדר, זה לא כתוב. אבל שם הציטוט הוא ציטוט בארמית ירושלמית. מן דדמיך ברש שטה, דמיך מזלי דכל השטה. טוב. האם צריך גם במלחמה להיות נקיים? הרי שבני אדם נלחם, צריך הוא במידה מסוימת ומוגבלת, מידה של אכזריות, ולכן מידת הנקיות צריך להגבילה, לא כן? צודק? ודאי שיש דברים במלחמה שהותרו, כן? יש התנהגות של האדם שהיא אסורה, שלא בשעת מלחמה, שהיא מותרת במלחמה כדי שהוא יוכל להילחם. זה נכון. אבל לא הכל הותר, יש דברים שנשארו אסורים, אז מה שנשאר אסור, אז אסור. בסדר? פה מדובר על האדם הזה שהקדים תפילין של ראש ותפילין של יד, זה היה כדי לפני שהוא יצא למלחמה. שאם יש לו עבירה כזאת, אז הוא צריך לא לצאת למלחמה, כי הוא לא בטוח שהוא יילחם כראוי. כן? יש קשר דווקא בין העניין של התפילין למלחמה? כן, ודאי שיש קשר בין התפילין, בין ראש, בין עניין התפילין לבין העניין המלחמה. כי מה זה תפילין של יד? זה המעשים, קדושת המעשים, נכון? ביד, אדם עושה מעשים. תפילין של ראש, זה קדושת המחשבות. אם האדם יש לו הפסק,
כן, אז זה כתוב שם שמי שמפסיק בתפילין של יד, תפילין של ראש. כלומר, יש לו, הוא לא שלם ממה שהוא עושה, זה מה שזה אומר, כן? כלומר, העולם התיאורטי והעולם המעשי אצלו לא מאוחדים. אז עדיף שלא יצא. כן? אגב, זה לא להלכה כל מה שכתוב כאן. כן? הרי כתוב, האיש הירא ורך הלבב, ילך וישוב לביתו. אז מה זה ירא ורך הלבב? יש לנו שלוש דעות בחזר. דעה אחת שאומרת שירא מעבירות שבידו. יש מי שאומר שלא יכול לעמוד בקשרי המלחמה. יש מי שאומר שלא יכול לראות חרב שלופה. כן, הוא רואה חרב שלופה, זה עושה לו עבירה. זאת אומרת, הוא פציפיסט, פציפיסט כרוני. כן. וההלכה היא, כתב הרמב״ם, מה זה הירא ורך הלבב? שאינו יכול לעמוד בקשרי המלחמה. לא שירא מעבירות שבידו. אף על פי שיש דעה כזאת במשנה, אבל היא לא נפסקה להלכה. בסדר? וגם מעניין, כתב רבי נחמן ברסלב, מה זה ירא מעבירות שבידו? המילה ידו, הכוונה יכולתו. כלומר, יש בידי לעשות כך וכך. מה זה בידי? יש לי יכולת. אז נדבר באדם שהוא ירא לא מהעבירות שהוא עשה, כי הוא לא עשה עבירות, אבל הוא ירא מן העבירות שהוא יודע שהוא יכול לעשות. בידו לעשות. ועדיין היו נשארים לוחמים? כן. לא, האמת היא ככה. מה זה ירא מעבירות שבידו? האם זה אומר שמי שיצא למלחמה לא היו לו עבירות? לא. זה אומר שהוא יצא למרות, והוא לא ירא מזה. יש לו עבירות, אבל הוא לא ירא מזה. אז זה מתאים לאמן. זה הכוונה. יש לו עבירות, אבל בסדר, יש לי עבירות, אבל אני יוצא למלחמה. לא ירא. לעומת זה אדם שבגלל שיש לו עבירה הוא ויראה, אז סימן שהוא לא יכול להילחם. אדם כזה לא יכול להילחם. כן, זה מה שאומר. זה יכול שאנחנו יכולים ללמוד היום, נגיד, לעולם העסקים, שיש מלחמות עסקים, אני יודע, כל מיני דברים כזה, לומדים משהו. לא, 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 מלחמה זה מלחמה. כן, זה לא הלמדתי פה, עניין של מלחמת מדיין, הרי היה שם ההפקר מותח על הזנות וכל... כן, מלחמת מדיין, שמה... אז הם יצאו למלחמת מדיין בצניעות? זאת אומרת, אף על פי שהם היו צריכים לבדוק איזה נשים ידעו משכב ואיזה לא וכו', אבל מחשבתם משארה תאורה, נכון? ושמה, טוב, כתוב שמה שהם אמרו, מדי הרהור לא יצאנו, נכון? לכן הם הקריבו את הזהב שמה, למה? בגלל הרהור עבירה. זה הכוונה. כן, אבל בהתנהגות מעשית הם היו צנועים. בעצם, אז הוא בא להגיד פה, לא שעל מעשים קטנים תראה איך הקדוש ברוך הוא מתרגש איתך, אלא שעל הגודל של המעשים הקטנים, כאילו על ה... לא הבנתי. שהוא אומר פה, נגיד, על הדוגמאות, שכאילו במעשים קטנים כביכול... הוא אומר שיש דברים שהם לכאורה קטנים, גם הם בכלל האיסור. כאילו, אז הוא בא להגיד בעצם שהדברים הקטנים האלה הם טומנים בחובם משהו גדול בעצם? כן, ברור. למה התורה מקפידה על דברים קטנים? מה אכפת לה לתורה? אם זה דברים קטנים, אז שלא תקפיד. אלא כנראה שגם הדברים הקטנים חשובים. טוב. האם חייל שלא נקי לא צריך לצאת למלחמה? הרי היום יש חיילים שלא נקיים מבחוץ. ובפנים הם נקיים מתוך סגולת ישראל. אבל מה עם החוץ? שהם יעשו חשבון, מה? שמפקדי הצבא יחליטו אם יוצאים אותם למלחמה או לא. טוב. דווקא אנחנו רואים היום כל הפרשה האחרונה, שהייתה במינוי של קצין בכיר ביותר, עד כמה שהתודעה הציבורית היא שאדם שמוציא אותך למלחמה גם צריך להיות נקי בתחומים אחרים. זו איזו מחשבה מעניינת, בכל זאת, הציבורית הישראלית. לא מדובר על דתיות, מדובר שבתחום של דרך ארץ, של מידות, של נקיות בדברים פשוטים, שאדם צריך להיות נקי. אני לא יכול לצאת למלחמה תחת פיקודו של מישהו שבעיניי הוא לא נקי. כן. טוב, וכן אמרו בירושלמי, כן, המספר בין ישתבח ליוצר, אגב, אחד הדברים שמחשידים את המקור הזה בשם הירושלמי, שברכת ישתבח הרי לא מוזכרת בתלמוד בכלל. אין ברכת ישתבח בתלמוד. מה נעשה? יש ברכת השיר, אולי קשור. אווירה היא בידו וחוזר עליה מאוחר המלחמה. הרי לך, עד איכן צריך להגיע הדקדוק. אגב, יש מנהג אצל כמה קהילות של יוצאי תימן, שמוכרים את המצוות בין ישתבח ליוצר. אמרתם על זה? בין ישתבח ליוצר, החזן אומר עכשיו מוכרים את המצוות. פתיחת ההיכל, הפטרה וכו'. האם הדבר הזה הוא מותר או אסור? שאל אותי יהודי, תימני, האם זה מותר? אני יכול כתוב פה, כתוב שאסור. תשובה. זה לא מספר. תשובה היא שזה מותר.
מותר, כיוון שהדבר הזה לא הוזכר במפורש בתלמוד, אלא רק בהגעות מימוניות. אז יהודי תימן יכולים בהחלט לומר, בסדר. לא כתוב פה המוכר את המצוות. כן, יש הבדל, נכון, אתה צודק, גם זה יש. הבדל, בנם ספר. וספר עם החדר שלי, יש רכילות. כן, רכילות. כל המצוות מעלים בקודש, ואין רואים. ברור, ברור. לכן זה מותר. מי שיגיד שזה אסור, שיביא ראייה. כן. אם כבר הזכרנו את זה, איך מותר לעשות מכירה בשבת? איך מותר לעשות מכירה בשבת? עד כאן השאלה. תשובה, מכירת מצוות זה צורך מצווה, מותר. בסדר? חוץ למה, איך בית הכנסת יתקיים? תמכור ביום חול? כמה חבר'ה מגיעים למניין ביום חול? שבת, כולם באים. זה גם מכניס מתח. כתוב, הרי גם הפייסות שהיו עושים ביום הכיפורים, זה משהו מדהים, אתם אנשים מבינים, עבודת כהן גדול ביום הכיפורים, כולם מתרגשים, נכון? משהו סופ, סי של קדושה. אז כתוב שם שהיו עושים פייסות. מה זה פייסות? היו עושים הגרלות שם, מי זוכה בחלק הזה של הקורבן, מי עושה את זה, מי עושה את זה וזה. והיו עושים שם עבודה מאוד רצינית שם עם אצבעות והכל, כדי שהציבור שבא לראות את המקדש, שיתרגש. היו מתרגשים מהמחירה. אז כנראה זה חלק מהיראת שמיים של האנשים. כן, בכלל היו עושים בחלק, בפעם הראשונה, בהתחלה היו עושים בכלל תחרויות, בריצה, נכון? היו עולים בכבש של המזבח, נכון? טוב, שם בסוף זה נגמר לא טוב, אבל היו עושים את זה. טוב. מכאן שפעילויות בעלות אופי, הייתי אומר, של דינמיקה קבוצתית, וזה חלק מן ההלכה. זה חלק מהעניין. הרי לך עד אחד צריך להגיע הדקדוק והנקיות האמיתי במעשים. הנה, כמו שצריך נקיות במעשים, כך צריך נקיות במידות. עכשיו אנחנו מדברים על משהו יותר מסובך. כן, עד עכשיו דיברנו, שולחן ערוך. בעצם מה שקלמנו עד עכשיו זה שצריך ללמוד את ההלכה. אבל יש דברים שהם לא בהלכה, לא בהלכה המעשית, אבל בהלכה של המידות, וגם שם יש הלכות. וזה כבר יותר מורכב. אדם עלול להיכשל. כן, למשל, יש לחפץ חיים ספרים מעניינים, לא כך ידועים, של ספר אהבת חסד של החפץ חיים, מכירים? זה ספר שדבר על הלכות חסד. אבל יש גם ספר שנקרא מצוות הלבבות. אני זוכר מי כתב אותו, זה חכם אחד מרוסיה לפני 100 שנה. גם כן, על כל מיני דינים בהלכות שקשורות להרגשות. למשל, אסור לכעוס, כן? אסור לכעוס, זה איסור. כעס הוא אסור. גאווה זה איסור. כן? אז איך מה הגבולות, מה הגדרות של ההלכות האלה? כי אתה רבה, שני הדברים מסתובבים מפורש. כן, נכון? אז יש איסורים גם. זה לא רק מדרה, זה גם איסור. אז אם זה איסור, יש לזה גבולות בהלכה. גם זה צריך לדעת. הנה, הוא אומר. וכמעט שיותר קשה הוא הנקיות במידות ממה שהוא במעשים. כי הטבע פועל במידות יותר ממה שהוא פועל במעשים. הרי במעשה יש גבול למעשה. אתה לא יכול לעבור. יען המזג והתכונה הם או מסייעים או מתנגדים גדולים להם. וכל מלחמה שהיא נגד נטיית הטבע, מלחמה חזקה היא. והוא מה שפרשו במאמרם ז"ל, איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. לא אמרו איזה הוא גיבור, זה שמרים משקולות. למרות שהוא גם גיבור. אבל זה יותר קל להרים משקולות, מאשר לכבוש את יצרו. מה? תלוי גם איזה משקולות גם. כשמכנים את הקדוש ברוך הוא בשם גיבור, מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא נקרא גיבור. סימן שהוא כובש את יצרו. כלומר, שהוא גובר על ההתפשטות האינסופית שלו. הרי אם יש אלוהים... לצמצם את עצמו? כן, זה כלומר, אם יש אלוהים לא יכול להיות שיש עולם. נכון? אבל בכל זאת יש עולם, איך זה יכול להיות? הוא גובר על יצרו. זה לכן אתה גיבור לעולם אדוני, נכון? ככה אומרים בעמידה. עכשיו שהקדוש הוא גיבור, איך הוא גיבור? נותן מקום למציאות. זה נקרא יראת שמיים. היראה שיש לשמיים. הרי כתוב בגערתו ברא שחקים. שבהתחלה, כשהקדוש הוא ברא את הרקיע, הרקיע כאילו נותן מקום, איזה בועה כזאת בתוך המציאות. אבל כל פעם הרקיע רצה... לימס ולמלא מחדש את החלל עד שהקדוש הוא גער ברקיע, זה הקפיא את הרקיע, כמו צעקות באומנויות לחימה, שלפעמים זה מקפיא את האדם ממונחה.
ועד היום הזה הרקיע לא נופל בגלל הגערה הזאת. זה נקרא שיש לשמיים יראה, יראת שמיים. מה? תשובה למה? מה זה שהקדוש ברוך הוא גיבור? שהקדוש ברוך הוא גובר על המוחלטות שלו. הרי אפשר להגיד יצר באלוהות, הכוונה שהוא לא נותן מקום לזולתו. וכאן הוא נותן מקום, זה כובש את יצרו. לכבוש את יצרו, הכוונה שהוא מתגבר על הנטייה הטבעית. אמנם אין טבע באלוהות, אבל הייתי אומר, יש עצמות באלוהות. כן, העצמות האלוהית לא נותנת מקום לשום דבר אחר. ואף על פי כן, יש מקום לעולם. אז אם יש מקום לעולם, זה כזה נקרא כובש את יצרו. ומה זה נקרא, מה נחשב כמו נטייה, אם יש לי... אדם, נגיד, מאוד אוהב מאכל מסוים, והוא גובר על עצמו ולא אוכל אותו, כן? נגיד, יש בוטנים. כן? הוא אומר, אני אקח רק 15 בוטנים. הגיע הבוטן ה-15, הוא אומר, עכשיו צריך להפסיק. יש עוד בוטן 16. אבל הוא החליט שלא. גובר, כובש את יצרו. זה לגבי בוטנים, אבל אפשר להגיד דברים אחרים, גם שקדים, דובדבנים. טוב, עד כאן להיום. שלום.